שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 במאי 2016, יום שני של ירח בקשת במרובע לדרקונים היום, יום שיכול להיות קצת רגשני ורגשי, עקב כך אנחנו צריכים להיזהר לו להיכנס לטאקלים עם אנשים מסביבנו ולא להיכנס לפגיעויות שאינם נחוצות ולא יעזרו לנו. דווקא המוח שלנו פועל נהדר הבוקר ולאורך היום, יש משולש לאורנוס שמגיע לסיוע בשעה 3 אחר הצהריים, זמן שבו אנחנו יכולים לחשוב מחוץ לקופסה, להיות עצמנו וליהנות מזה, לחשוב באופן שונה, אחר ומתקדם, ולהביא פתרונות חדשים ומעניינים אל תוך ההווה שלנו. מה שכן, היום בערב, בשעה 8 בערב, מגיע לסיוע המרובע של הירח עם חירון. אנחנו צריכים להבין שבזמן הזה אנחנו רגישים מהרגיל, אנחנו יכולים לחוות ולהיות בקשר עם כאבים ישנים בתוכנו אצל אנשים אחרים הקרובים לנו, ואנחנו יכולים לחוות חיכוכים על הרקעים האלה, רקעים של בעיות שכבר מוכרות לנו, וזה לא פעם ראשונה שאנחנו נפגשים בהם. מה שכן, בשמיים, כפי שאמרתי, אנחנו הולכים לקראת דיוקו של המרובע הגדול המשתנה בשמיים. אלה ימים מאוד חשובים לקביעת המשך הדרך שלנו, ימים שהמאמצים שאנחנו נעשה בהם ייתנו את פורותיהם לחודשים קדימה, ולכן אסור לנו לוותר לעצמנו. השמש בתאומים בצמידות לווסטה במולות עם מרס מאוד עוזרים לנו לקחת את הדיוק ואת הממוקדות שלנו וללכת קדימה. המולות למרס יכולה גם להביא אותנו להיות טיפה קשים עם עצמנו, עם אחרים, יותר רגזניים, ואסור לנו לקחת את האנרגיה הזאת לשם. צריך למקד אותה לעניינים של התקדמות, עבודה ודברים שהם חיוביים עבורנו בחיים. מרקורי סוף סוף זז קדימה, הכל מסתדר מבחינה תקשורתית, ואנחנו יכולים באמת לחשוב בצורה הרבה יותר נקייה, פתוחה ורחבת היקף על המשך תכנון הדרך, ואין יותר בעיות תקשורת כפי שהיו בשלושת השבועות האחרונים. שימשיך להיות לנו שבוע מצוין וחיובי. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.